שלום סני. שלום. היי, בוא תציג את עצמך לפני הצופים שלנו. אני סני, בן 31, מעצב פנים, מרמת פנקס. אוקיי, נשוי ועוד מעט אב ועוד מעט קרוב. וחצי, כן. אוקיי, מה דעתך על שיטת ההרזיה והחיתור, וחווית אותה? בהתחלה הייתי סקפטי, כמו כל דבר בחיים, מניסיון מר עם כל מיני תפריטים שונים, כאלה ואחרים, חלקם היו טובים, חלקם פחות. ובסוף אחרי שעשיתי סקר שוק קטן, הגעתי לכאן ובעצם גיליתי תפריט שלא קשה להתמודד איתו, תפריט שיש בו פחות ממה שהייתי רגיל עם מרקות חלבונים, יש בו יותר תזונה של אוכל באמת ויש תוצאות, כמו מי שראה בפנים לפני, כן. אוקיי, מה אומרים באמת החבר'ה והקרובים? ירידה ממוצעת של 5.5 קילו בחודש זה... יש. כן, זה נכון, עשית עבודה יפה. וכמה סך הכל ירדת המשקל באמת? ירדתי קרוב ל-10 קילו, קצת יותר מ-10 קילו. אוקיי, וכמה באחוזי שומן, זוכר פחות או יותר? אחוזי שומן, מערכת 7-8 אחוזי שומן. אוקיי. מה דעתך על דוקטור קובי עזרא, תפרוטך איתו באופן אישי בקליניקה? חוץ ממה שנקרא, חוץ לשירות, יש הרגשה של בית, מקום שאתה נעים לחזור אליו. אישיות כובשת. מרגיש לו בבורה. אוקיי. והאם אתה חש שינויים בריאותיים, גופניים, אתה יודע, בכל זאת, כמו שיש? האמת שכן, זאת אומרת, אתה רגיל, הבריחות מהאוכל, מהג'אנק פוד, שאני רגיל לכיוון החלבונים היותר התעשייתיים היו קשים, אבל עכשיו כשאתה יכול להרגיל לעצמך תפריט שהוא יותר על בסיס של אוכל, תכלס. אתה מרגיש אחרת למשל מהפיקול, יציאות, כאבי בטן, אתה יודע, יש כאלה שאפילו, אוקיי, אנשים שלמשל עולים פה מדרגות, אומרים לי, אני מתנשקים, ואחרי תקופה מסוימת שבאמת שהם מתחתבים, מרגישים פחות את ה... יותר את הכושר בעצם בהליכות בחוץ או במה שהם עושים בספורט. בהרבה דברים. כבר אין את ההתנשקויות האלה במדרגות, במיוחד אני שעובד בבניינים, עולה המון מקומות בלי מדרגות. אז אין לך מעליות שם? או שזה לא? בניינים של בנייה עוד. אוקיי, אוקיי. אז כבר אין את ההתנשקויות האלה. אין, והרבה בגדים בלי זרוק. המיתחה? לא זורק, כן. אוקיי, למסור, זה נכון. מאיך המידות של הבגדים באמת? ירדת המילה? הייתי מידה לובש 50 או 48 במכנס, והיום אני חזרתי ל-42. וואו, ועוד ידענו מטויה מה שנקרא. כן. אוקיי, מצוין. תודה רבה. תודה רבה.